מאיה, אני אשאל אותך משהו. את יכולה עכשיו לצחוק על המקום לפי פקודה? לצחוק עכשיו על המקום כן. לפי פקודה? כן. שלום חברים, קוראים לי מאיה. אני גרה בגבעתיים, אני רפלקסולוגית, אני מנחת קבוצות, אני בת 37 בין היתר. והכלי, אחד הכלים שאני הכי אוהבת לעבוד איתם זה היוגה צחוק. לשחרר מאיה, מה זה יוגה צחוק? אוקיי, מה זה יוגה צחוק? יוגה צחוק זה בעצם לצחוק, צחוק שלא מותנה בבדיחה. גם אם אנחנו לא מכירות, אנחנו נצחק ביחד ונתחבר. לאיזה אנשים מתאימה היוגה צחוק? היוגה צחוק מתאים בעצם לכל הגילאים. ככל שאנחנו יותר מבוגרים, אנחנו צוחקים פחות, כי יש לנו יותר מוסכמות חברתיות. בגלל זה אני מאוד מאוד ממליצה, גיל הזהב, שדווקא לא כל כך קמים מהכיסא, כן להפעיל את הצחוק, שהוא מפעיל את כל המערכות. עכשיו שימו לב. אני אעביר עכשיו פרצוף מסוים. את תעשי את הפרצוף שלי, ואת תשני אותו קצת ותעבירי הלאה. יש כאלה שאומרים לך, מאיה, שהתרגילים קצת שטותיים. לפעמים אני בעצמי חושבת ככה, לפעמים. ואחרי שצוחקים, באיזשהו שלב המחשבות קצת נעלמות והשיפוט קצת נעלם. מהמבוכה נוצר צחוק אמיתי, ואז כבר לא חושבים על זה שזה מטופש או לא מטופש. צריך להיות בן אדם שיודע לצחוק או אוהב לצחוק על מנת לעשות יוגה צחוק? ממש לא. שמתי לב שאנשים שכן אוהבים לצחוק וצוחקים הרבה לא מתחברים לסדנאות, מאוד מעניין. ודווקא בפעמים שבאים הכי במצב רוח רע, אז הכי הרבה מתחברים לצחוק. את אישה צחקנית מטבעך? לא יודעת, לא בטוחה, אבל אני יודעת ליהנות מדברים ולצחוק מדברים שראוי לצחוק מהם. בארץ, בשנים האחרונות, יש מודעות גבוהה ליוגה צחוק. אם פעם לפני 5-4 שנים הייתי אומרת מה זה יוגה צחוק, היו חושבים שאני סטנדאפיסטית, אז היום אנשים ממש יודעים מה זה. האם יש אנשים שזה לא יתאים להם בכלל, היוגה צחוק לא תתאים להם? זה נורא תלוי בסיטואציה. אם הבן אדם יהיה ליד האלה שהוא עובד איתם יום יום, יכול להיות שהוא לא יתחבר, והפוך, יכול להיות שדווקא כן, ויכול להיות בסדנה אחרת שהוא לא יתחבר, הוא יגיד מה זה השטויות האלה. אני רוצה שנשחרר בורג בראש. בורג בראש. אז קחו את היד, זה מברג, ותמצאו איזשהו מקום בראש שבא לכם כרגע לשחרר את הבורג. תסתכלו עליו, תגידו תודה רבה בורג, ותצחקו. ליוגה צחוק הגעתי פעם ראשונה שראיתי את הסדנה, זה היה באיזשהו פסטיבל, לא השתתפתי, רק הסתכלתי מהצד ואמרתי, מה זה הדבר המהמם הזה? מה שנראה לי שהכי חיבר אותי זה חזרה לילדות. בילדות שלי היה הרבה צחוק, אבל הצחוק היה מופנה כלפיי. זאת אומרת, הייתי, איך אומרים, ילדה לא מקובלת. הם היו צוחקים עליי, פשוט הייתי, או שהייתי בוכה, או שהייתי בשלב צוחקת ביחד איתם, ממבוכה.
האם את רואה בזה סוג של תיקון בעצם ביוגה צחוק למה שאת חווית? כן, מאוד. הלא מקובלת, המילה הזאת לא מקובלת, שתמיד ישבה לי בראש, אני לוקחת אותה היום למקום של קבלה, בואו נקבל אחד את השני. כשאני מרגישה שסיימתי את השיחה, מתחבקים. זה הוסיף לי עוד ממד שאפשר לצחוק גם ללא סיבה. אני אוהבת מאוד לחבר בין אנשים, שהצחוק מחבר גם במשפחה וגם בין אנשים שלא מכירים אחד את השני.